שלום, אני ליפז. אני באתי להראות לכם את האיפור שלי, אוקיי? יש המון סרטונים כאלה ביוטיוב. רציתי להראות לכם את כל האיפור שלי. יש לי עוד אבל חלק מאוד גדול. עוד עמים, צלליות, סמקים, כל מיני, שתי פלטות, אחת גדולה ואחת קטנה. אוקיי, אנחנו נתחיל. יש לי פה שפתון של קרליין, שהוא, אם אתם רואים כאן, לא רואים כל כך טוב, עמיד ל-12 שעות, אוקיי? זה שקוף פה, ופה אדום. אוקיי, שזה קרליין. אוקיי, שזה שפתון של הקרליין. סליחה, תענו שקובו. יש לי עיקרון צללית בצבע כזה, צבע בייג' בורדו. אוקיי, אם אתם רואים, צריך קצת לחדד. יש לי אודם של וואו. אוקיי, אודם של וואו בצבע אדום בלבן. נראה לכם דוגמה. צבע כזה. צבע נורא יפה לילדות בגיל ולנערות וכו'. אוקיי, יש לי ליפסטיק מעצמץ בצבע כזה. מעצמץ. נמרח, כן. אוקיי, נראה לכם מלא צבע. יש לי עוד די רוצים צהוב, זה הצבע שלי. של ג'ד. אוקיי, ג'ד. מספר 149. כן, אתם רואים. בצבע כזה, חום בייג' כזה, לא רואים כל כך טוב. נעבור לאודם הבא. סליחה. רגע, יש לי עוד ליפסטיק. קצת יבש לי, אבל הוא בצבע מאוד קטן לפלאפון. אוקיי, יש לי עוד אודם, כמו הדובדבן שהיה רק שבור. אבל אוי, אם נשבר האודם, אין צורך לקנות חדש. אלא, יש מאוחדת לידנים, נשים פנימה, ומורחים על השפתיים. נעבור לאודם הבא. ויש גם אודם שהוא קוראים לו קונסילר, אם אתם מכירות. קונסילר זה כזה. האודם הבא זה מספר M544, אם אתם רואים. הוא בצבע כזה, הוא נורא יפה, הוא חדש כאן. תכף דוגמה. זה האודם, חלש ורוד, חלש כזה יפה. אוקיי, נעבור לאודם הבא. זה אודם מברזל חדש, ממש טוב. הוא של ביוטיקר, לא, של ביוטיקר, הנה אם אתם רואים, זה פשוט שקוף כאן. מספר 734, לא תראו, זה מאוד קטן, בצבע חום בייג', פשוט זה הצבעים שלי. לכם דוגמה, זה ממש חזק, הוא לא משהו, אבל יפה. אוקיי, נפגוש בדרך עוד סוגי פנים, יש לי כזה, שגם זה חום בייג', באותו חברה, זה הדוגמית שלו, הוא מאוד יפה מעצמץ. כן, יש לי ליפ גלוס כזה. אם אתם רואים פה, הוא אכול לידי הכלבה שלי, כלב, סליחה, קוראים לו חום, הוא קטן, אבל הוא אכל את הליפסטוק. אוקיי, נמרח כזה. נלכם דוגמה, הנה פה בצד. אוקיי, נמשיך הלאה, באיפור של ליפז. ואגב, ליפז דהן בפייסבוק. עכשיו אני לא נראית טוב ממש כי לילה. לא מפרת. נמשיך לאיפור שלי. יש לי עוד ליפסטוק כזה, מספר 41. מלא עיקרון צלליות בצבעים שונים. שנייה, יש לי מסקרה שהיא בעצם מסקרה כחולה. מאוד נוחה להם, יש לה אחיזה מעולה מפלסטיק, אבל היא מעולה אחיזה. יש לי אייליינר של סופט טאץ', פופה כזה.
תכלת, יש לי אייליינר כחול נצנץ, יש לי אייליינר ירוק של וואו, יש לי אייליינר חום, יש לי עיפרון שחור לעין של וואו, אני ממליצה לכם עליו. יש לי פודרה, קצת כאילו לא יודעת אם תראו, אבל זה פודרה, זה מייקאפ, סליחה, לא פודרה. בואו תראו מייקאפ נמרח, זה המייקאפ הנמרח שלי, שבסוף לבאים אותו רמוכים. הנה, יש בו עשויות, תחשבו שלא פתחתי כי אין בו, אבל יש בו שתן לי כוח סורב. גם בואו נראה לכם את הדוגמה של 12 שעות. זה 12 שעות שלי. טוב, אז נמשיך. יש לי אייליינר ירוק נצנץ, תראיתי לכם אותו. אוקיי, אני אראה לכם עכשיו סטים. יש לי סט של קרליין, ממליצה מאוד לקרליין, עם איכות מעולה, בצבע אפור זהוב. אוקיי, נמשיך לסט הבא. יש לי עוד סט של קרליין בצבע קרמי, ליד לפודרה, צללית וסוניק. קרמי, והנה של קרמי. פה יש לי זה שסיפרתי לכם על המקור של סוניק. אוקיי, זה ברזל של ביוטיקר, כמו הודם. וזה עיפרון חום לעין. דוגמאות אני אראה בסט. אוקיי, נעבור לאודם הבא. זה אודם דומה מאוד לשני. הנה הדוגמה שלו. אוקיי. נעבור לאודם הבא. עוד שנייה. יש לי עוד סט של קרליין, רק שהוא סוניק פודרה וכולי. קרליין לא חדש, ישן, לא ישן, שיצא עם מגרשת פשוט עם לילה, אני כבר חושש. יש לי נצנץ ורוד, נצנץ עם קידודים. אוקיי, יש לי סוניק של קרליין, אתם כתוב, אבל קרליין. תראו, אני אפתח לכם את הסט. זה, זה פלטה קטנה. הוצאתי את המברשות לקערת המברשות שלי, זה סמקים. יש לי צללית נמרחת של וואו בצבע ירוק. היא צללית שיצאה ככה, והיא נשארת המון זמן, 12 שעות בערך. אוקיי, יש לי אייליינר, יש לי מלא אייליינר. בצבע, סליחה, זה לריסים, מסקרה כזאת, טורקיז. מאוד ממליצה של קרליין. אוקיי, נמשיך. זה אודם מספר M5, הראיתי לכם, סליחה. אוקיי, יש לי עוד אייליינר תכלת. יש לי צללית בודדת שנפלה לי מסט. תודה. אוקיי, עיפרון צללית לבן של קרליין, עיפרון צללית תכלת של קרליין, סליחה, של דייוויס קיטר, ויש לי עיפרון צללית לבן של קרליין קולורס של צבעים. אוקיי, עיפרון חום, מלא עיפרונות. יש לי יש לי מי פנים של קרליין, ליאונרדו. אוקיי,
רציתי להראות לכם היום. אוקיי. יש לי עוד ליפסטוקים, פשוט אני לא יכולה להוציא. כן, אני מאוד ממליצה לכולם. אם הלך, נאבד או עבד לכם הפלשת שלהם, תסתכלו, זה דבר מאוד ככה. מחזיקים, רוזים, זה אחיזה מאוד נוחה ונוחה. מאוד נוחה ומתאימה, סליחה, בסדר. מאוד נעים גם בעין. אם אני אמשיך להראות לכם את כל האיפור שלי, אתם פשוט תשתעממו, אז החלטתי להתחיל בסמוקים, כי זה המברשת צמות שלי, היא מאוד נוחה, ממליצה עליה מאוד. והיא מביוטיקר, יש לי פלטה ישנה, קצת ישנה של ג'ד. אוקיי? זה נראה כמו יומן, זה מאוד נוח. היא טובה הפלטה. המראה פשוט הכלב שלי שאמר לי אותה. אוקיי, כל המברשות, בדרכת המברשות, נגיע אליהם. יש לי פלטה גדולה של פנינה רוזנבלום, נראה לי שחלקכם מכירים. היא לא כזאת ישנה, אבל נאבד להפחת. אוקיי, זה הפלטה הענקית. בסמקים וכולי. אוקיי, אז אני חושבת שהסרטון יותר מדי ארוך. תיכנסו אליי אני אעלה סרטונים וכותרת האיפור שלי, של ליפז דהן. תוסיפו בפייסבוק בעברית. בחלק ב' אני אראה לכם את כל האיפור שלי, מלבד זה, כי את זה כבר. אז ביי ביי לכם, מקווה שנהנתם. ליפז דהן פייסבוק.